אני רוני. אני שיר. הפרויקט שלנו הוא ממשק למשחקים. הוא מורכב ממיקרו-פרוססור 8051, רכיב תצוגה LCD גרפי, אותו חיברנו דרך רכיב הרחבה הממיר מתקשורת טורית לתקשורת מקבילית לפי פרוטוקול I2C. בפרוטוקול זה חיברנו גם את הג'ויסטיק דרך רכיב המרה A2D ורכיב זיכרון מסוג פלאש בגודל 32 קילובייט. חיברנו למערכת גם את רכיב המוזיקה, מקלדת ועכבר, שפועלים על פי פרוטוקול PS2, שהם בעצם שולטים לנו על המערכת. אפשר לראות את העכבר, שהוא בעצם תחמנו אותו על פי גבולות מסך ה-LCD. אפשר לראות שהוא נתקע בצדדים. אפשר לראות שאם אנחנו לא לוחצים על אחד מהכפתורים, לא קורה שום דבר. כעת נלחץ על הכפתור הריק, שהתפקיד שלו זה בעצם להחליף את צבע המסך של ה-LCD. אפשר לראות שצבע העכבר משתנה בהתאם לצבע המסך. אם המסך הוא כחול, העכבר שלנו בצבע לבן, וההפך. כעת נלחץ על כפתור המאוס, שזהו המשחק הראשון שלנו. על ידי תזוזת העכבר אנחנו מגלים תמונות. רוני כעת מגלה את תמונת השף שלנו. על ידי המקש השמאלי אפשר להחליף את צבע המסך, וכך צבע התמונה תשתנה בהתאם. על ידי הגלגלת אנחנו יכולים להחליף לתמונות שונות ולגלות אותן. רוני כעת מגלה את תמונת הספירלה. אפשר להחליף לעוד תמונות. כעת רוני מגלה את תמונת הפרה שלנו. על ידי המקש הימני אנחנו חוזרים לתפריט הראשי, וכעת ניכנס לכפתור הקיבורד. לאחר שלחצנו על כפתור זה, המקלדת היא בעצם זו ששולטת על המערכת. אם נקליד תווים מהמקלדת, הם יופיעו באותיות קטנות של אנגלית. אפשר לעשות רווח, Enter, ולמחוק תווים בעזרת Backspace. אם נלחץ על מקש קאפסלוק, תידלק הנורה המתאימה במקלדת, וכשנקיש על המקלדת ייכתבו אותיות גדולות באנגלית. אם נלחץ שוב, גם פה אפשר לעשות Backspace, Enter ורווח. אם נקיש על מקש הקאפסלוק שוב, תכבה הנורה. אם נקיש על מקש F3, תידלק הנורה המסמנת על עברית, ואם נקיש על המקלדת, התווים שייכתבו יהיו בעברית. אפשר גם פה למחוק בעזרת Backspace, לרדת שורה בעזרת Enter ולעשות רווח. אם נלחץ על קאפסלוק, שתי הנורות יידלקו, והאותיות שייכתבו יהיו באנגלית, אותיות גדולות באנגלית, כי לקאפסלוק יש עדיפות על עברית. כעת נכבה את שתי הנורות. אם נלחץ על מקש F1, צבע המסך ישתנה והמסך יתנקה. אם נלחץ על F2, נוכל לבחור את מיקום התו הבא על ידי הסמן בעזרת החצים והחצים של אזור הנמלוק. אם נלחץ שוב, התו הבא שנכתוב ייכתב מהמקום שבחרנו. אם נקיש על המספרים אפשר לראות שתמכנו גם בהם. וגם אם נקיש על הנמלוק, הנורה המתאימה תידלק, ונוכל להשתמש גם במספרים מאזור זה. אם נלחץ שוב על הנמלוק, הנורה תכבה, והמקשים מהאזור הזה ישמשו למשימות מיוחדות, כמו למשל חצים, וגם החצים הרגילים עובדים. או למשל פעולת הום, שמביאה אותנו לפינה הימנית העליונה של המסך. אם נלחץ על מקש F12, יופיע לנו הסמן של העכבר, ונוכל להזיז אותו בכדי לבחור את המקום של התו הבא. ובעזרת Escape נוכל לצאת מהפונקציה הזו. כעת ניכנס לתפריט המשחקים. אפשר לראות שיש לנו עוד שני משחקים נוספים וטבלת שיאים. כעת ניכנס לטבלת השיאים. ניכנס לשיאים של טריוויית הכללי, ונראה שהשם נועה אינו מופיע פה. נחזור חזרה לגיימס וניכנס למשחק הראשון שלנו, שזהו המבוא. אפשר לראות את ההוראות שהן חלות על שני הרמות שלנו. לכל רמה יש 3 פסילות, וכמובן אסור לנו לצאת מגבולות המבוך.
ניכנס לרמה הראשונה הקלה יותר. רוני תנסה לעבור את השלב. רוני נפסלה, בגלל זה יש לנו את תמונת האירו וצליל ההפסד. נשארו לה עוד 2 פסילות. המטרה של רוני היא להגיע לטבלת המנצחים. כדי שהיא תוכל להיכנס אליה, היא צריכה להשיג ניקוד או גבוה או שווה לניקוד של השחקן עם התוצאה הנמוכה ביותר. רוני עברה את השלב הראשון, לכן יש את תמונת הווין עם סלסול הניצחון. נשארו לה עוד 2 פסילות. היא שוב נפסלה, נשאר לה עוד פסילה אחת. רוני נפסלה והיא הפסידה בכל המשחק בעצם. בגלל שהניקוד שלה לא היה מספיק גבוה, היא לא נכנסה לטבלת המנצחים ולכן היא לא הכניסה את שמה. כעת נצא וניכנס למשחק השני שלנו, למשחק הטריוויה. אפשר לראות שיש לנו 4 נושאים בטריוויה. אנחנו נבחר את נושא הטריוויה הכללית. השאלה היא מי ראש ממשלת ישראל לשנת 2012. אפשר לראות שאת התשובה נכתוב בעברית והמנורה המתאימה לכך נדלקה. שיר תקליד את התשובה. בגלל שהיא צדקה יופיע לנו ווין וצליל של ניצחון. כעת שיר תענה נכון גם על השאלה השנייה, איזו מדינה נמצאת בתוך עיר. ושוב היא ניצחה, לכן עוד פעם מופיעה התמונה והצליל. וכעת שיר תענה לא נכון. אפשר לראות שאם היא עונה לא נכון, מופיע לוז וצליל ההפסד. בגלל שהציון של שיר מספיק גבוה, היא יכולה להכניס שם, היא תכתוב נועה שראינו שלא מופיע. Enter כדי להכניס את זה לטבלת השיאים. אפשר לראות שעכשיו השם נועה מופיע בתוך הטבלה. כעת נלך לשיאים כדי לראות שזה באמת השתנה. טבלאות השיאים שלנו שמורות בתוך רכיב הזיכרון שהוא מסוג פלאש. אפשר לראות שבאמת השתנה וכתוב לנו נועה. בגלל שהזיכרון מסוג פלאש, גם אם נוריד את המתח ונעלה אותו, אז עקרונית זה אמור להישאר אותו דבר. עכשיו אנחנו נראה שזה באמת נשאר. אפשר לראות שבאמת נשאר הטבלה כמו שהיא הייתה, וזה הפרויקט שלנו.